לעצור את הגירוש! לא רק לעצור את הגירוש! לתת זכויות למבקשי המקלט! בושה וחרפה! איך שמתייחסים אליהם! בושה וחרפה! כולנו בני אדם! אין הבדל בין דם לדם! אין הבדל בין דם לדם! כי כולנו בני אדם! אין הבדל בין דם לדם! כי כולנו בני אדם! ואני עומדת פה כילידת ותושבת שכונת נווה שאנן, ואני אומרת, אל תספרו לנו סיפורים, חרפת הגירוש לא תהיה על שמנו, היא תהיה על מי שפועל ומדבר ופועל עם רצון לממש את זה, אבל זה לא יקרה.